פחות רצה להישאר, ובהזדמנות כזו, הזדמנות, הזדמנות מוצדקת, למפלגת הביתה. ג'ונסון עכשיו מתחת לסל, רוצה עוד אסיסט אחד, זלמנסון לא עוזר לזה לקרות, אבל לוקח כדור חוזר של עצמו, זלמנסון נאבק שם, נדחף שם, נחסם שם. משמונה? כן, אחוזים לא טובים לשתי הקבוצות מן הטווח הזה. הנה בורדיון, יופי לסיסטינה, מפה זה קל. אז הצבע שם פרוץ, פעם אחר פעם אחר פעם. זלמנסון הגיב בשתיים מהירות בצד השני, שוב אריס, שוב מסגב. שוב סיסטינה, עכשיו זו זריקה כבר יותר טובה, זה נכנס, אז השלשות מתחילות להיערם אצל הפועל חולון, 6-15 זה 40%. אמיר בלט ממצב הגנתי שבו הוא נשאר מול סי.ג'י. אריס עם השמירה הכפולה הזו. זו עבירה... רגע, זה סל? בטח סל. זה עבירה בלתי ספורטיבית. נראה. סל. אני גם חושב שסל. אני חושב שמתייעצים גם על העבירה, כי יש פה משהו שהוא על גבול הבלתי. כמה. קודם כל, אני מניח שיבואו למוניטור, אבל בואו נראה את הקביעה על המקום. הסיפור כן מותר להחתים, אסור להחתים, אז ביררתי עם אנשים של הפועל ירושלים. הם גרעו רק 3 מתוך 4 הזרים שעזבו מהרשימות באיגוד. 22, זה הפער בין הקבוצות. נפגעב, משאיר לסיסטינה לעוד אחת. סיסטינה מרגיש את זה. באופן ממש לא מפתיע, 7 מהם. היו זריקות מבחוץ, ופה אני מסגב מאתר אותו תוך כדי החיתוך על קו הבסיס של וורקמן שמושך איתו שחקן הגנה שלא להסיים במקום השני כדי לא לפגוש את השביעי. כן. יעדיפו לקבל את הפועל ירושלים. סיסטינה יעדיף את המבטים האלה פעם אחר פעם. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.